סנדקום, אנחנו מפתחים טכנולוגיית ריח דיגיטלי. ריח פועל עלינו מאוד מאוד חזק, גם על הרגשות וגם על הזיכרון. ולמרות שהוא כזה, כל הטכנולוגיות שקיימות היום בשוק הן מוגבלות לריח סטטי. למשל, נכנסים לחנות, מריחים ריח, ריח קבוע. סנדקום מציגה לראשונה את האפשרות לייצר ריח דיגיטלי, את האפשרות לחבר ריח למולטימדיה ולהפעיל אותו פר איבנט מסוים. הטכנולוגיה הזאת מתאימה להרבה מאוד יישומים. משחקי מחשב, קולנוע ביתי, צעצועים, סימולטור צבאי, רכב וכו'. עכשיו, זאת הדגמה של הטכנולוגיה הגנרית שאנחנו פיתחנו, שבעצם יכולה להיכנס לדיווייסס שונים תלוי באפליקציה. אם זה מדובר למשל על משחקי מחשב, שאנחנו נמצאים באירוע כזה, זה יכול להיות על הקונטרולר, זה יכול להיות כ-standalone device שהוא עומד ליד ה-PC, תלוי במספר הריחות שרוצים, בחוויה, ביישום שמחפשים. אם זה קולנוע ביתי, זה יכול להיות שוב משהו אישי שמחובר על הקורסה, שנותן בעצם חוויה של מולטימדיה, חוויה טוטלית שעובדת על כל החושים. זה יכול להיות גם כן רכיב שתלוי על הקיר ונותן אווירה כללית בחדר. שוב בסימולטור זה יכול להיות רכיב, זה הרכיב. יש דמו שאפשר לראות? אבל אי אפשר להריח דרך המיקרופון. אנחנו נריח. זה ריח של עוגת תפוחים, פאי סינמון. אוקיי. עושה חשק. זה ריח של עץ שרוף. נכון. עץ שרוף. burned wood. זה ריח של פרפיום. אישה. כן, ריח נשי. אחת האפליקציות שאנחנו עובדים עליה, והיא כבר בשלה, רק אני לא יכולה לחשוף את החברה, עם חברה מהמזרח שהולכת לשים את זה בטלפון סלולרי. זה המזעור של הטכנולוגיה לטלפון סלולרי, ככה זה נראה בפנים. כשבעצם מדובר על אקססורי עם ריח שיוכל להיות ריח שונה בספרינג, בפול, וזה יוכל להיות מחובר ל-SMS, לרינגטון, ל-wake-up call. כשבעצם זה עובד על אותו רעיון של מדפסת צבע, של טכנולוגיה בסיסית, של מערכת בסיסית, עם קייטריג'ז שמחליפים כל פעם כשהריח נגמר, כמובן דרך לעשות כסף גם. זהו, טכנולוגיה... סוגי רחות אפשר לעשות.